ועכשיו אנחנו עם עורך הדין עמית חדד, שותף במשרדו של עורך דין יעקב ויינרוט, שמייצג בחודשים האחרונים את ראש הממשלה, עכשיו גם את פרקליטו של נתניהו, עורך הדין דוד שמרון. שלום עמית, בוקר טוב. בוקר אור אילנה. שמרון נחקר השבוע בפרשת הצוללות. אתה יודע מה, לפני זה אני חייבת לשאול אותך שאלה אחרת. אין בעיה בייצוג מקביל גם של נתניהו וגם של שמרון? הבעיה בשאלה שמניחים שראש הממשלה קשור איכשהו לפרשת הצוללות. וזאת הנחה שאין מאחוריה שום דבר. הרי כבר בהתחלה משרד המשפטים הבהיר שראש הממשלה לא חשוד פה. אני אומר לך שגם דוד, אני לא יכול להתייחס לפרטים, אבל גם דוד נמצא מחוץ לתמונה הזאת. לא, אז תכף נדבר, תכף ניכנס לפרשה עמית עדיין, אבל שנייה, עדיין אני מתעקשת ברמה, נקרא לזה פורמליסטית, משפטנית, לא יודעת איך, אתה יודע מה, עקרונית, ציבורית, גם אם ראש הממשלה לא חשוד בפרשת הצוללות, לא יכול להיות ניגוד אינטרסים בין שמרון לנתניהו בפרשה הזאת? אני לא עוסק בספקולציות, אני יודע שראש הממשלה לא קשור לפרשה. אם הוא לא קשור לפרשה, לא יכול לקום שום ניגוד עניינים ושום דבר אחר. אין קשר בינו לבין הפרשה, וגם בין דוד לפרשה הזאת אין שום דבר. לצערי, אני לא יכול להיכנס לפרטים עצמם. אני פשוט לא יכול, כי הדבר הזה נחקר במשטרה, אבל הוא באמת מחוץ לתמונה, גם לשיטת המשטרה עצמה. אבל איך אתה מסביר? אז איך אתה מסביר את זה שחקרו אותו, שהוא אמור להיחקר שוב, ששלחו אותו למעצר בית? מה, החוקרים לא אמרו לו במה הם חושדים בו? שוב, לצערי, אני באמת באמת לא יכול אחרת. אני חושב שכשישמעו במה הוא נחקר ובמה הוא עוזר, אז כולם יאכלו את הכובע. זה באמת מקרה קלאסי של אדם שרוצה לשתק פעולה עם המשטרה, הוא רוצה לתת את הכל למשטרה. זה מצב שהוא מצד אחד הוא הזדמנות עבורו סוף סוף, סוף סוף לבוא ולהסביר, ומצד שני הוא כבול, כי הוא לא יכול לבוא ולתת בתקשורת את מה שהוא רוצה לומר. אז עכשיו, בלי שאתה צריך עמית להיכנס לפרטי החקירה, אני אכנס למה שידוע ופורסם, והטענה העקרונית היא ששמרון נזכר על ידי מיקי גנור בזכות קשריו עם ראש הממשלה. ונדמה לי שאתה אומר לי בין השורות, זה כשלעצמו לא מקים חשד פלילי? זה לא רק שזה לא מקים חשד פלילי, זה גם לא נכון. זה לא נכון שהוא נזכר בזכות קשריו עם ראש הממשלה. אני לא יכול להיכנס. באמת, אילן, אני פשוט לא יכול להיכנס לכל מה שקשור לחקירה של דוד שמרון, אני פשוט לא יכול להתייחס. אתה יכול... הוא מקרה נורא לא נוח לנו. כי מצד אחד, אנחנו יודעים את האמת, אנחנו יודעים שגם המשטרה כנראה יודעת את האמת, ולכן הוא לא הובא להארכת מעצר כמו אחרים, לכן הוא נחקר ומשתף פעולה באופן מלא, ולכן הוא גם לא נחשד בעבירות שוחד ודברים מהסוג הזה. אבל אנחנו לא יכולים לבוא ולהגיד מה כן, את הפוזיטיבי אנחנו לא יכולים לתת, אבל זה עניין של זמן, עוד יום או יומיים אנחנו נוכל לומר את הדברים, ואני חושב שבאמת כולם יאכלו את הכובע, כל המרננים, כל אלו שהסבירו לנו איך הכל מושחת ואיך יכול שראש הממשלה לא ידע או כן ידע, כולם יראו במה דוד נחשד, וממילא הם יבינו שאין קשר לראש הממשלה וגם אין קשר לדוד עצמו. הוא נחקר במשהו שאין לו קשר אליו עצמו? הוא נחקר, אני פשוט לא יכול להתייחס, אבל הוא נחקר בדבר שספק אם הוא קיים בכלל. קשר לעצמו. אבל העניין הזה קשור לשאלה בזכות מה הוא נזכר לייצג את מיקי גנור. זה תסכים איתי, נכון? לא. ממש לא. זאת אומרת, בכלל השאלות ששואלים אותו והחשדות שמתיחים בו לא קשורים לשאלה הזאת. זה משהו אחר לחלוטין. אני לא יכול להתייחס לזה, אבל זה משהו אחר לחלוטין. זה באמת, זה אפילו לא ברחוב שבו התקשורת חושבת שזה נמצא. אבל זה כן בהקשר למשל, אבל זה כן בהקשר למשל של המכרז על כלי השייט? שוב, אילנה, אי אפשר לחלץ ממני דבר שאסור לי לומר. כן, האמת שיצאתי למסע דייג קצת משונה, אני מודה. אבל אתה אומר שאנחנו תוך יום יומיים סוף סוף נדע, בינתיים אתה יכול לאשר שנאסר על עורך דין שמרון ליצור קשר עם ראש הממשלה? גם את זה, אילן, אני פשוט לא יכול לא לאשר, אני לא יכול להתייחס לכל מה שקשור לדוד, לא יכול להתייחס. אבל הוא כן אמור להיחקר היום שוב. הוא אמור להיחקר, הוא אמור לסיים את החקירה שלו בתקופה מאוד מאוד קרובה, וזהו, ואחר כך אנחנו נהיה הרבה יותר חופשיים לבוא ולהסביר מה היה פה. אני מניחה בשלב הזה אנחנו פשוט לא יכולים. אני מניחה שדיברת איתו אתמול. אני לא יכול להתייחס לדברים האלו, אילן. אם דיברת עם הקליינט שלך, זה לא מסובך להגיד. לא, אני אגיד לך למה אני שואלת, כי אני אגיד לך למה אני שואלת. אני אגיד לך למה אני שואלת, כי אני קצת מכירה את עורך דין שמרון, ובאמת מדובר בבן אדם שאתה יודע, ניהל את כל חייו, איך נאמר את זה, באזורים המהוגנים והנוחים של החברה הישראלית, איש מאוד נוח לבריות, איש נעים, ואני תוהה איך, אתה יודע, איך עוברים עליו ימים כאלה, כשהוא מוצא את עצמו שעות בחדרי חקירות, נעול במעצר בית, לא פשוט אני מניחה.
אילנה, תהי בטוחה שבאותם מקומות שאת מכירה את דוד, הוא נמצא בהם גם היום. מדובר באיש ישר כסרגל, כסרגל. אולי אפילו אפשר ליישר כמה סרגלים לפיו, והסיטואציה היא לא נוחה לו במובן הזה שהוא צריך להגיע לתחנת משטרה. אבל היא נוחה לו מאוד, כי סוף סוף, אחרי תקופה כל כך ארוכה, שהכפישו אותו בתקשורת, שאלו כל מיני ספקולציות פראיות בקשר אליו ובקשר לסכומים שהוא אמור היה לקבל לכאורה, וכל מיני דברים כאלו ואחרים, סוף סוף יש לו את ההזדמנות לצעוק את האמת שלו. וכשהוא עושה את זה, יש בזה משהו שהוא מאוד מזכך. אני חייבת... והוא רואה שבצד השני אין משטרה שחושבת שמשהו אומר הוא לא נכון, אלא להפך. היא מבינה שמשהו אומר הוא נכון, היא מבינה את זה עוד לפני שבכלל הגיעו אליו, אז במובן הזה הוא מרגיש מאוד בנוח, אבל יותר מזה אני לא יכול להתייחס. אני רוצה לדלג עכשיו לכובע האחר שלך כפרקליטו של ראש הממשלה בנימין נתניהו, ולהתייחס לדוח הקשה שפרסם אתמול מבקר המדינה, שקובע בקליפת אגוז שנתניהו טיפל שוב ושוב ושוב בענייני בזק שבבעלות חברו הטוב שאול אלוביץ', וכשנדרש להגיש תצהיר ניגוד עניינים, בעצם הגיש תצהיר כוזב והסתיר את הקשרים שלו עם אלוביץ'. תראי כמה שגיאות עובדתיות בשאלה אחת. נתחיל בכלל בשאלת החברות הקרובה שדיברת עליה. אף אחד לא טוען שיש חברות קרובה בין אלוביץ' ובין ראש הממשלה. זו ידידות. זו אפילו לא ידידות קרובה, ועל זה אין מחלוקת. ולכן כשמבקשים ממנו למלא טופס ניגוד עניינים, בקטגוריות שמציינים שם צריך לציין חברות קרובה. הם לא חברים קרובים. אז על מה הוא יציר ריבונו של עולם? זאת אומרת, אתה אומר ראש הממשלה, ראש הממשלה, רגע, רק להבין, ראש הממשלה לא הצהיר כי הוא סיווג, בסדר, כי הוא סיווג את הקשר שלו עם אלוביץ' כידידות ולא כחברות קרובה. זה לא כי הוא סיווג, מדובר בשני אנשים שלא הולכים זה לסמכות של זה. מדובר בשני אנשים שלא יתארחו זה בביתו של זה. אך פשוט אין חברות קרובה. חברות קרובה, צריך להבין, לא מבקשים מעובד ציבור לפסול כל אדם שהוא מכיר. אלא רוצים את הגרעין הקרוב ביותר, שזה משפחה, ואז אומרים, יש חברים שהם כל כך קרובים עד שהם הופכים להיות כמעט כמו משפחה. אבל אם זה נכון, עמית חדד, רגע, שנייה, אם זה נכון, עמית חדד, אז למה ראש הממשלה לא כפר ולא קרא תיגר על ההחלטה של היועץ המשפטי לממשלה לאחר מעשה שדרש ממנו להפסיק לעסוק בענייני בזק? אם אין לו חברות קרובה עם אלוביץ', אם אין שום דבר מיוחד, אז הוא צריך להגיד, אני יכול להמשיך לעסוק בבזק כמו שאני עוסק בחברות אחרות. בוודאי שהוא יכול היה להמשיך להתעסק, אבל אנחנו נמצאים במציאות שבה אתה לפעמים צריך לעשות סייג, ובמקרה של ראש הממשלה סייג לסייג, ואולי סייג לסייג לסייג. אז עשו פה סייג מסוים. לא בגלל שהדין מחייב את זה, אין שום מקור נורמטיבי שאומר שבידידות, או אפילו בחברות, אסור לי לבוא ולהתעסק בענייניו של אדם. חברות קרובה, ומהי חברות קרובה? זה הרבה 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 יותר מהקשר שבין ראש הממשלה לבין אלוביץ'. ולכן גם פה אין שום דבר. אבל אני רוצה... וגם הקשר בין המשפחות, עמית, גם עד כמה שאתה יודע... לא, אני מאוד רוצה... אני רוצה לשמוע אותך, אני רוצה לתת לך את כל הזמן שבעולם. רק הערה קצרה, רק... קדימה, תמשיך, עמית. גם לגבי ההחלטות עצמן, מי שקורא את הדוח של המבקר, ומי שמנפה או מנקה את רעשי הרקע, הוא מגלה שכתוב שם דבר חשוב מעין כמותו. משרד המשפטים מצוטט שם. משרד המשפטים... ומשרד המשפטים אומר שהוא בחן את כל ההחלטות של ראש הממשלה, כל ההחלטות הן החלטות ענייניות, שניתנו בעקבות חוות דעת של גורמים מקצועיים, או ועדות מקצועיות, למשל ההפרדה המבנית, בעקבות חוות דעת של ועדת חייק, ואחר כך ועדה מקצועית, ואחר כך ייעוץ המשפטי של משרד התקשורת עצמו, ואישור הממונה הגבלים. כן, אבל הציטוטים שלך טיפה סלקטיביים, כי באותה נשימה אומר מבקר המדינה, שמנכ"ל משרד התקשורת, מקורבו ואיש סודו של ראש הממשלה שלמה פילבר, היה שבוי רגולטורי של בזק, קיבל את ההחלטות אך ורק על סמך שיג בשיח עם בזק, ובעצם לא עשה את הבדיקות הנדרשות ברגע שהוא, למשל, אפשר לבזק לעשות את ההפרדה המבנית. אילנה, איך אפשר לומר דבר כזה על אדם כמו מנכ״ל משרד התקשורת שמקבל החלטה על בסיס כל הנתונים שאמרתי לך, ועדת חייק, ועדה מקצועית, ייעוץ משפטי, ממונה על ההגבלים העסקיים, את מי עוד הוא צריך לשאול? את הקדוש ברוך הוא לפני שהולכים ועושים את הדבר הזה? על מה מדברים פה? יש פה מקרה מובהק של חוסר הבנת החומר. כל ההחלטות, וזה אומר משרד המשפטים, שוב, זה לא איזה מליץ יושר, איזה מלחך פנחה מהצד, אלא משרד המשפטים בתגובה שלו אומר את זה, וגם הוא תמה מה פתאום
באים וטוענים שיש פה איזושהי בעיה. אני מזכירה לך שזה אותו, אני מזכירה לך שזה אותו משרד משפטים שקבע שאסור לנתניהו לעסוק בענייני בזק. לגבי מנכ"ל משרד התקשורת, מה שאתה אומר לי זה, אתה אומר לי, הוא פעל כראוי, והוא פעל באופן שהיה מקובל על נתניהו. אני לא אומר שהוא פעל באופן שהיה מקובל על נתניהו. ברגע שנתניהו לקח צעד אחורה ממשרד התקשורת, הוא פעל באופן עצמאי. לא דיברו, גם ברגע שהיועץ המשפטי לממשלה קבע את מה שקבע שוב כסייג ביחס לאלוביץ', ראש הממשלה לא דיבר איתו בנושא הזה. לא שיחה ולא רמיזה ולא יסודו ולא שום דבר. זאת אומרת שכשפילבר לפי החשד גורר רגליים ונוקט סחבת בכל מה שנוגע לרפורמות תחרותיות שאמורות לפגוע ברווחיות של בזק, ולעומת זה מקדם תוכניות, כך לפי דוח המבקר, שאמורות להגדיל את הרווחיות של בזק, ראש הממשלה נתניהו לא ידע, לא היה מעורב, לא היה בקשר, לא היה לו שום סיג ושיח עם פילבר בהחלטות. שוב, גם בשאלה יש הנחות שאני חושב שהנחות שגויות מיסודן, ותוך ימים יתברר כמה שהן שגויות. אני לא מאמין שהוא גרר רגליים. מנכ"ל משרד התקשורת הוא איש ישר, והוא איש שקיבל החלטות מקצועיות, וגם שם אנשים חושבים שמנכ״ל יכול לקבל החלטות איך שהוא רוצה. יש ייעוץ משפטי, יש ועדות מקצועיות, יש גורמים בתוך המשרד, יש גורמים מקצועיים אחרים. אדם במדינה שלנו לא חופשי להחליט מה שהוא רוצה. אז אם באים ותולשים אותו מתוך המציאות הרגולטורית והבירוקרטית שהוא נמצא בו, ואז מסתכלים רק עליו, וממילא רוצים לצייר אותו או לצבע אותו בגוונים של שחור, אז זה מה שעושים. מי זה עושים? מי זה עושים? עמית חדד, העושים, שנייה, העושים זה מבקר המדינה, יוסף שפירא, שופט בדימוס, שמונה על ידי בנימין נתניהו. אי אפשר להאשים אותו שהוא שמאל קיצוני שיצא להפיל ראש ממשלה. אילנה, אני לא מאשים אף אחד, אני לא יודע להאשים אף אחד. אני יודע להסתכל על עובדות ועל מציאות. העובדות הן שבסופו של דבר, כשבוחנים את ההחלטות עצמן, לפי משרד המשפטים, לפי משהו משרד המשפטים, לא גורם אחר, אתה מגלה שכל ההחלטות היו החלטות ענייניות, מקצועיות, על קרקע, יציבה. את זה משרד המשפטים אומר בדוח עצמו. אבל מה שקורה... לא, אתה כל הזמן חוזר על משרד המשפטים, ואתה צריך עם ככה להתמודד עם זה שאותו משרד משפטים חשב אחרת לגבי מהות והטמפרטורה של היחסים בין נתניהו לאלוביץ' ממה שאתה אומר. אותו משרד משפטים שאתה נאחז בלגיטימציה שהוא נתן להחלטות, זה היועץ המשפטי לממשלה שאמר לנתניהו, תפסיק להתעסק עם בזק. לא, הסדר... שוב, יש עניין של הסדר ניגוד עניינים. בהסדר ניגוד עניינים אפשר לברור את המצבים. יש לפי החוק, לפי התחושה, אקסטרה סייף וכדומה. גם פה אתה נמצא במצב שבו עושים סייג לסייג. כי בכל זאת אנחנו נמצאים עם אדם, עם ראש ממשלה שהוא כל מעשה שלו נבחן באלף עיניים, ולכן מה שמתאים לכל ראש ממשלה אחר, לגבי ראש הממשלה הזה הולכים עוד צעד אחורה, עוד שני צעדים אחורה, אומרים נעשה סייג לסייג. זה לא העמדה המשפטית של משרד המשפטים, שבמקרה כזה של ידידות צריך לבוא ולמנוע מאדם לעסוק בעניינים של הידיד שלו. זאת לא העמדה המשפטית שאני מכיר, והיא עמדה משפטית מסוכנת מאוד, וגם פה לא הלכו וישמו אותה, אלא קבעו במקרה קונקרטי, וגם עובדה שקבעו את זה מכאן ולהבא. וזה גם מה שעונה משרד המשפטים ביחס לביקורת. שזאת באמת אחת השאלות, עכשיו לגבי מהות ההחלטות שהתקבלו משם אחורה. מייצרים שאלה יש מאין, ואז ממילא התשובה היא תשובה שהיא גם לא רלוונטית. עכשיו יש לי עוד שאלה, כשראש הממשלה מגיש בסופו של דבר, אם גם באיחור ניכר, את הרשימה הזאת שנוגעת לניגוד עניינים ליועץ המשפטי לממשלה, והוא לא מספר על קשריו עם אלוביץ', בגלל שכמו שאתה אומר, הוא מסווג אותם כידידות ולא כחברות קרובה, הוא לא מספר על קשריו עם מילצ'ן מאותה סיבה עצמה? לא, לגבי מילצ'ן, אילנה, את יודעת, אני קראתי לא מזמן כתבה או רעיון שאת ערכת עם מילצ'ן. ושם את מציגה אותו כחברו הקרוב של ראש הממשלה. מילצ'ן, החברות בינו לבין ראש הממשלה, היא חברות שכולם ידעו עליה מההתחלה ועד הסוף, ואין פה איזשהו סוד. פה אי אפשר לדבר על הסתרה. כשיש משהו שכולם רואים אותו, אז אי אפשר להסתיר אותו. ולכן אין בכלל מה לדבר על זה. אבל שם, אם ככה אתה אומר, בהקשר ההוא גם אתה מסכים שיש חברות קרובה, שמסבירה גם את המתנות לשיטתך. לגבי מילצ'ן, החברות קרובה היא חברות מפורסמת, היא חברות ידועה. זה אולי הכן שמסביר את הלא. כי כשאתה משווה בין החברות עם מילצ'ן, חברות בין המשפחות, ארוכת שנים, חברות ברורה, מתארחים זה בבית של זה, שמחות, ראש הממשלה את יום הולדת 60 שלו, חוגג עם מילצ'ן.
כן, אנחנו מדברים בחברות הכי קרובה שיכולה להיות, אל מול מערכת יחסים אחרת לגמרי, שונה לחלוטין למערכת יחסים עם אלוביץ'. אבל הולכים ומדביקים ומבלבלים וגוזרים בין נושא אחד לנושא אחר, ואז נוצר מה שנוצר. עורך הדין עמית חדד, אני מניחה שעוד נשמע, וכמו שאתה אומר, אנחנו אמורים להיות מופתעים מהאינפורמציה שתצא בעניין חקירתו של עורך הדין דוד שמרון. אני מאוד מודה לך על השיחה הזאת. תודה רבה, עמית. בוקר טוב.